איפה אתה, הארי פוטר? נויה האמינה בניסים שקורים. הם כה מעטים בעולם. אולי הניסים בעננים הם שוכנים. כך תמיד סיפרו לה כולם. נויה הייתה בגיל בת מצווה, אהובה בין חברות. לנויה סוד שנתן לה שלווה, ספר בין קריות. איפה אתה, הארי פוטר? בטל הגזרה. למה חיי חלפו כמו צל? אמא, אנא סלחי יקרה שלא הצלחתי להינצל. יחד עם סבתא את נויה מצאו, שם בחדרון השרוף. ואז כשכולם החוצה יצאו, גם חזקים בכו בטירוף. מפחיד לראות ילדים הרוגים, חיוך על פניה דחה כל רשעות. כי עד לרגעיה ממש אחרונים, חשבה שזו רק טעות. איפה אתה, הארי פוטר? בטל הגזרה. למה חיי חלפו כמו צל? אמא, אנא סלחי יקרה שלא הצלחתי להינצל.